פנים. קבר, לעזוב בבקשה. זה יהיה תשובת המשקל לכל המחבלים האלה רוצים לפגוע בדיוק לבנות בלוק וחד יותר מדי אם אנחנו עושה את שלנו זה מוחזר אחר חצל מונה הכל נסיכם אם הצרת עלי קראתי ויענני יציאו של עבור המשפחה כולה עבור כלל ישראל שזקוק המון המון ואם אנחנו שמאמינים בשירות הנפש ותחיית המדים, יודעים שאם... תודה רבה על כל פעמים. חי יכון וביום יכון וחי יכון בית ישראל. בגיעה מהרשעים השפלים האלה, אין מצב לומדי התורה, ואין מצב אלה שמיישבים את ארצנו. תלמידי הישיבה עיקרים בחומש, שלומדים בתנאים קשים, עושים את נפשם למען לימוד התורה, ולמען יישובה של ארצנו הקדושה. רק בעיניך סביץ וכאילו מה זה